מדיטציה לחיזוק המערכת החיסונית באמצעות הפעלת מערך ה-DNA כפי שתוקשרה על ידי גלית בר יוסף. קחו כמה נשימות עמוקות מהאף, תוציאו מהפה לאט. הפנו את המבט שלכם לעבר העין השלישית ובקשו להתחבר להדרכה הגבוהה שלכם, לחברים הקוסמיים שלכם, לבת כל האלוהים. המשיכו לנשום, מקדו את עצמכם באור שיורד ומתחבר ישר לעין השלישית שלכם. וכעת דמיינו את עצמכם בתוך קריסטל ענק, חלול. הקריסטל מקיף את כל גופכם. ראו את צבעי הקריסטל וחושו את קירותיו הנעימים, הרכים, דמויי ג'לי. תנו לאורות להקיף אתכם ולרכות להרסל אתכם. כעת תפנו את המבט פנימה אל תוך גופכם וחפשו את צליל ה-DNA אשר לכם. הביטו בו, הביטו בצבעים השונים אשר מרכיבים אותו, בצורתו הספירלית, ביופיו הבוהק. תנו הוראה ברורה לסליל ה-DNA, לפעול לחיזוק המערכת החיסונית אשר לכם. זוהי הדרך שלכם לתת פקודת תכנות למנגנון הזה. ראו ממש כיצד הפקודה עוברת בתוך הסליל. ראו את הפעלת הצבעים השונים בתוך סליל ה-DNA. כעת תוסיפו כוונה ברורה להתגוננות נגד כל גורם עוין אשר מאיים לתקוף את גופכם ונפשכם. חיידקים, וירוסים, מחלות, תסמונות וכל שאר המזיקים. ראו כיצד צליל ה-DNA מתחיל לסוב סביב צירו ולמגנט לתוכו את כדוריות הדם הלבנות אשר לכם. הכדוריות הלבנות נכנסות פנימה, מוכפלות, משולשות ומרובעות, ויוצאות בכמות רבה יותר מחלקו התחתון של הסליל, ישירות אל תוך מחזור הדם אשר לכם. ראו כיצד הכדוריות מתחילות להתפשט דרך מחזור הדם בכל גופכם, מכף רגל ועד ראש. צבא שלם של כדוריות דם לבנות המוכנות לכל קרב אשר יבוא עליהן. המשיכו לראות את הסליל מסתובב, מפעיל ומייצר
מגן, מוגן, חזק. כעת אנחנו עדיין באותו הקריסטל. מקדו את עצמכם בקודקוד העליון שלו, וראו קרן צבע, קרן בצבע אדום, מקיפה את גופכם כמו ביצה, מטעינה את העילה ומאזנת את צבעה. אנחנו מגינים כעת על הגוף האתרי. אנחנו מבקשים לסגור את כל החורים שבהילה שלנו, ולהעצים את קשת הצבעים אשר בה. קרן האור האדומה מטעינה את העילה ומאזנת את צבעה. תנו לזה לקרות. כעת מקדו שוב את מבטכם כלפי מעלה, לקודקודו של הקריסטל, וראו איך קרן אור בצורת כתום תפוז נכנסת דרך קודקודו ומקיפה ועוטפת אתכם, ממלאה את העילה בצבעים וגוונים של כתום תפוז, וסותמת את החורים במקומות המדויקים. גם קרן אור צהובה יורדת כעת, צהובה כשמש, יורדת מקודקודו של הקריסטל, מסתובבת ומקיפה אתכם, ממלאה את העילה. ראו את זה קורה. כעת הגיעה גם קרן ורודה וירוקה, שתיהן מקיפות את גופכם, ממלאות את העילה ומזרימה לתוכה ורוד וירוק. ראו את זה קורה. יהיו מוכנים לקבל גם את קרן אור הכחולה. ראו אותה בצבע כחול ים עמוק, ותנו לה להקיף את כל גופכם, את כל העילה שלכם, להטעין אותה בצבעים ולמלא את החורים במקומות המדויקים. היא יודעת לאן ללכת. קרן אור סגולה מבצבצת ובאה מקודקודו של הקריסטל,
תנו לה למלא אתכם. אחרונה חביבה, נוזלת אלינו ברכות. קרן אור לבנה זהובה, מחממת, עוטפת, מקיפה, ממלאה את העילה. ראו איך כל שכבה של צבע, כל קרן אור שירדה, יוצרת הגנה נוספת סביב גופכם, ובכך לא תאפשר כניסה של גורמים עוינים למרחבכם. תתבוננו בעילה שלכם, ודאו שקרני האור הלכו לכל המקומות המדויקים, וכעת אין חורים בהילה שלכם. כעת ראו רשת קריסטלית אשר מקיפה אתכם. זוהי רשת הגנה אנרגטית אשר יודעת לסנן את הלא רצוי ולמנוע ממנו כניסה לגופים שלכם. היו חזקים ובריאים, ותעברו את התקופה הזאת לא מתוך פחד וחשש, אלא מתוך עוצמת הידיעה הטבועה בכם פנימה, שהכל מדויק. וכך קורה. צאו ליומיום עם מערכת הגנה חזקה, והיו בטוחים שאתם מוגנים, שמורים ועטופים. אתם מוזמנים לחזור לכאן. תודה. המדיטציה הזו היא מתוך תקשור של גלית בר יוסף, שביקשה להפיץ אותה בכל דרך אפשרית, למשפחות, לילדים, לחברים. שיהיה בהצלחה.